היי חברים, אז תסתכלו את הדברים החדשים בטוקה בוקה. הבטחתי לכם שאני אראה לכם את זה, אז בואו תסתכלו. אז הנה, אני עושה כזה ככה, תסתכלו, יש המון שערות. ואיך אהבתי את זה. הנה זה עכשיו. ואני אראה לכם את הבגדים שהצפתי. נשים אותה בחום. ונשים, כן. טוב, אז תסתכלו, יש את האנשים האלה של החתולה, זה חמוד. אבל מלפת זה, תסתכלו, איזה חמוד. זה חתולה, אני מתה על החתולים. והנה אף, כמעט שכחתי את האף. תסתכלו את הבגדים שהצפתי. הנה כל הבגדים. אני אכין עוד. יו, אהבתי את זה, את זה, את זה, את זה, את זה. אני אשים את זה. לא, זה הכי מתאים. אני אשים קשת או אמת. הנה, לא, זה. לא נראה לי. צריך. הנה זהו. אוקיי, זה הדמות שלי. וכן, אני אראה לכם עכשיו איך מעצבים את הבגדים. אני ממש אוהבת את העדכון הזה, אני לא מאמינה שבאמת עשו את זה בטוקה בוקה. טוב, אז הנה עושים כזה ככה, ויש פה את הבגדים. והנה כל אלה שהצפתי. אוקיי, בואו נעצב בגד יחד. טוב, אז הכנתי עוד בגד. עשו כזה ככה, ומכינים. טוב, אני רוצה לכם עכשיו ללכת ולשחק בטוקה בוקה, ולהטעין את העדכון. ביי יוש!